היי חברים, אחד הדברים בגידול עופות זה הנושא הזה של לגדל את המספוא שלהם בעצמכם. ומהבחינה הזאת, אחד הדברים שבאמת עוזרים זה מטחנה, ואני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים בעצם להפיק תערובת משלנו, בלי הצורך לקנות אותה. כמובן שהדברים האלה הם יותר רלוונטיים למי שיש לו שטח, שהוא יכול לגדל איזושהי חלקה של תירס, חלקה של חיטה, אבל גם מההיבט החינוכי, נגיד אם אתם מורים, עובדים עם ילדים, זה יופי של פרויקט לעשות עם ילדים. מה שאתם צריכים זה בעצם, חוץ מכמובן לגדל את הדגן, בעצם מטחנה כזאת שאפשר להזמין באינטרנט, מטחנת קמח. הרעיון הוא לא ליצור קמח, אלא למעשה ליצור גריסים. למשל, אם אנחנו לוקחים חיטה, אוקיי? ושמים אותה פה. רגע, הפך לי. רגע, זה לא קצת היה. ואז טוחנים אותה. יש פה, בדרך כלל, לפחות במודל הזה, יש כאן את הוו הזה שאפשר לכוון אותו לפי גודל הגרגיר שרוצים. ומה שקורה שבעצם אנחנו בצורה כזאת ולמעשה לקבל מין בורגול, אוקיי? כמו שאתם רואים ממש, אני אראה פה למצלמה, בורגול שגם עופות וגם עופות, כאילו גם אפרוחים, גם מטילות מאוד מאוד ישמחו לאכול. כשאנחנו שוברים את הגרגיר, אז למעשה קל יותר לעופות לאכול את זה. אותו דבר עם תירס, חברים. אפשר פשוט לקחת תירס, והתוצאה היא למעשה תירס שבור שמתעכל בצורה הרבה יותר קלה. ואחד הדברים שבעצם אני עשיתי, אני אראה את זה כרגע עם שועית לימה רגילה שבעצם קניתי בחנות, אבל למעשה עשיתי אותו דבר עם שועית לימה שגידלתי, מזן קריסמס. הרבה אנשים קיבלו ממני גם זרעים של השועית הנפלאה הזאת. התרנגולות מאוד אוהבות אותה, וגם פשוט אני לוקח את הזרעים האלה, ויש פה קצת אומנם קצת חיטה, אבל אני אשים את השועית לימה, ואני פשוט נותן אותה. פה זה כמובן היה כבר עם חיטה, אז יוצא לי פה תערובת של שועית גרוסה, ובאמת מניסיון אני יכול להגיד לכם שהתרנגולות אוכלות אותה בהנאה. והשועית הזאת היא למעשה אחד הדברים שהרבה יותר קל ופרודקטיבי לגדל בהשוואה למשל לחיטה, וזה יופי של פוטנציאל עבורנו בתור מגדלים ביתיים וקהילתיים כדי לגדל את המספוא של התרנגולות שלנו בעצמנו. אז עד פה חברים, ישר כוח, ומוזמנים, תשיגו לעצמכם מטחנה שכזאת, או תנסו אפילו מטחנת בשר רגילה. יכול להיות שזה עובד, לא ניסיתי, שווה לנסות, תודיעו לי אם זה עובד, ופשוט לגדל לעצמכם. וכמובן התוצאה, כמו שאתם רואים, זה לדוגמה הביצים מהיום, ביצים נפלאות, עשירות בצפיפות תזונתית. ישר כוח חברים, ועד הסרטון הבא, להתראות.